הספר. הספר מחולק לפרקים, וכל פרק יש לו כמה פסקאות. והנושא של הפרק שלנו היום, שהפרק שאנחנו נכנסים אליו היום, הוא הנושא של המידות. אז אני רוצה לעשות הקדמה לפרק ולראות את הפסקה הראשונה. בסדר? אז כמו שאתם מבינים, הנושא של המידות זה נושא גדול, גדול ורחב בתורה, ביהדות, אחד הדברים היותר משמעותיים. לפני בערך 200 שנה, 250 שנה, הייתה אפילו תנועה בעם ישראל, תנועה שקראו לו תנועת המוסר. כלומר, כל מגמתה של התנועה הזאת הייתה לקחת את החלק של המוסר שבתורה ולהפוך אותו לדרך חיים. אפילו היה ישיבה וישיבות שזה היה המסר שלהם, זה היה הצבע שלהם. ישיבת נובורודוק, לדוגמה. אבא של ביבי נתניהו בצעירותו, הוא למד בישיבת נובורודוק, שזה הקטע שלהם היה העבודה על המוסר. כן, הרב ישראל מסלנט, מי ששמע את השם ועוד, הם לקחו את הנושא הזה בצורה מאוד משמעותית וקיצונית, אפילו היו עושים פעולות קיצוניות כדי לעבוד על המוסר של עצמם. לדוגמה, הם היו עושים הנהגות כאלה מוזרות, היו הולכים ברחוב, נכנסים לאיזה בית מרקחת, מה שהיה פעם בית מרקחת, ומבקשים קילו מסמרים. ואז הרוקח היה צועק עליהם, משוגע, תעוף מפה, תלך מפה וכו'. זה מה שהם רצו להשיג, את ההתבזות הזאת, כן? כאילו לשבר את מידת הגאווה, אז היו עושים פעולות שיכריחו אותם להתמודד עם מידת הגאווה. אבל אנחנו עכשיו רוצים לדבר על תנועת המוסר הפנימית שלנו, לא כתנועה שהופכת את זה למרכז החיים, אלא עוד מסלול שאנחנו צריכים להתפתח בו ברמה האישית, זה מה שהאלוקים דורש מאיתנו. ואיך אני יודע שזה דבר גדול וחשוב? אז יש לנו דוגמה, הייתי שואל אתכם, מוסר, אסוציאטיבי, תגידו לי מילה אחרת במקום מוסר. אם הייתם מרניים, הייתם אומרים לדוגמה מסילת ישרים, נכון? אז בהקדמה של המסילת ישרים, אני לוקח כמה משפטים משם, ראה כי אין דברי החסידות וענייני העירה ואהבה וטהרת הלב דברים מוטבעים באדם, עד שלא יצטרכו אמצעים לקנותם, אלא ימצאו אותם בני אדם בעצמם, כמו שימצאו כל תנועותיהם הטבעיות, כשינה ויקיצה, הרעה והסורה וכל שאר התנועות החקוקות בטבענו. זה לא ככה, אלא ודאי שצריכים הם לאמצעים ולתחבולות לקנות אותם, ולא ייווצרו גם כן מפסידים להם שירחיקו מן האדם, ולא יחסרו דרכים להרחיק מפסידיהם. אם כן, איפה, איך לא יצטרך להוציא זמן על העיון הזה, לדעת אמיתת הדברים ולדעת הדרך לקנותם ולקיימם? מאין תבוא החוכמה הזאת בלב האדם אם לא יבקשנה? אומרת, כבר בתחילת הספר של המסילת ישרים בהקדמה, הוא אומר, מה מגמת הספר? בשביל מה אני כותב את הספר הזה? בסדר? ואז הוא עונה את התשובה. הדבר הזה שקוראים לו עבודת המידות, זה לא משהו שהוא בא באופן טבעי. אם אני לא אעבוד עליו, הוא לא יקרה. עכשיו, לא לעבוד עליו פעם אחת. זה הנושא של השיעור שלנו היום. זאת העבודה התמידית. למה זה צריך להיות עבודה תמידית? אז נענה שתי תשובות. תשובה אחת, הפשוטה במסילת ישרים, ונראה ברמב״ם. התשובה השנייה תהיה ברב קוק, בספר שלנו. אז בואו נתחיל. אז זה מה שאומר המסילת ישרים בהקדמה. זה דבר שצריך לעבוד עליו כל הזמן, והוא דבר שדורש עבודה. ולכן מכאן אנחנו מתחילים להכיר את המושג עבודת המידות. מידות זה כאילו משהו שנמצא ללוח. לא, עבודת המידות זה כבר משהו ששייך אלינו, זה משהו ששייך לתנועה הנפשית התמידית שלנו לעבוד על המידות, ומי האדם שלא יצטרך לעבוד על המידות? כל אדם צריך לעבוד על המידות שלו, לשייף אותם, לשדר אותם, ולעשות אותו אדם טוב יותר. אז זה מה שכותב המסילת ישרים, אלא ודאי שצריכים הם לאמצעים ולתחבולות לקנות אותם, ולא ייווצרו גם כן מפסידים להם שירחיקו מן האדם, זאת אומרת, המציאות, האנרגיה של בני האדם שנמצאים אחד ליד השני, תדרוש מאיתנו לעבוד על זה. ואם אני לא אעבוד על זה, אני אפסיד את התכונות החיוביות, את המידות הטובות. בדיוק היום, אחרי התפילה, ככה הלכתי עם איזה חבר, ודיברנו על חבר אחר משותף שלנו, שהוא עכשיו מתמודד עם איזה עבודת המידות של חסקי שכנים. השכן שלו שם עושה לו את המוות, על זה שהוא אומר שהוא עושה לו רעש, והוא תובע אותו בבית משפט, והשבוע צריך להיות דיון ביום רביעי, שהשכן תובע את השכן, שאנחנו מכירים אותו, שנינו. בקיצור, עבודת המידות.
מי לא מכיר התעסקות עם נושא של שכנים, או אנשים אחרים בעבודה, קולגות וכו'. כל האנשים מסביבנו, למעשה הם כל הזמן נמצאים באיזה שיוף איתנו, עם עבודת המידות שלנו. עכשיו, למה אנחנו הולכים רחוק? השבוע שהכנתי את הפסקה הזאת עם החבר'ה של שנה ב', עשינו חבורה, אז אמרתי להם, מי יכול להעיד על הבן אדם? שאלתי אותם, מי יכול להעיד על הבן אדם שהוא באמת עובד על המידות? שהמידות שלו טובות יותר או פחות? יש רק בן אדם אחד שיכול להעיד עליו. מי זה? הקדוש ברוך הוא, ואשתו. יפה מאוד. אז הקדוש ברוך הוא באמת אנחנו לא יכולים לשאול אותו, אבל את אשתו אנחנו יכולים לשאול. שאלה, תשובה נכונה. רואים שאתה נשוי, חביב. ברוך השם. אשריך. אבל זה, מה זה אשריך? זה דורש מאמץ, כי עכשיו את עבודת המידות, אתה לא יכול להסתיר. אין, יש מישהו שסופג את עבודת המידות, מה שלא שייפנו עד הסוף. יש מישהו שאנחנו חיים איתו 24-7, 365 ימים בשנה, בתוך אותם 400, בתוך אותם 4 קירות. זה לא סיבה למי שרווק לא להתחתן. להפך, שיתחתן ושיהיה לו מראה מול הפנים, האם הוא עובד על המידות או לא עובד על המידות. בסדר? אז פעם, כשהייתי צעיר ויפה, אז אמרתי שמי שרוצה שיהיה לו שלום בית, ספר הבית שלו צריך להיות מסילת ישרים. אחר כך קצת גדלתי וראיתי שצריך עוד קצת חוץ ממסילת ישרים, אבל זה כבר נושא אחר, לא כרגע. בכל מקרה, אז אם כן, הקדמה לעבודת המידות, שזאת עבודה. ואם היא עבודה, היא עבודה תמידית. היא כל הזמן צריכה התקדמות וכל הזמן צריכה עבודה. עכשיו, איך אני יודע שזה דבר גדול וחשוב? אני מסתכל ברמב״ם. מה הרמב״ם מגלה לי? הרמב״ם, כשהוא כותב את היד החזקה, אז הוא כותב את 14 הספרים, והוא מסדר אותם לפי סדר, כי הרמב״ם הוא מאוד מסודר, הוא היה שריונר. אז הוא מסדר את ה-14 הספרים לפי סדר והיגיון, לפי החשיבות. אכן הוא מתחיל את הספר שלו, את היד החזקה, משנה תורה, מתחיל קודם כל מיסודי התורה, כלומר, קודם כל שיש אלוקים בכלל, בשמיים, שזה בייסיק, ואז מיד אחר כך הוא כותב את הלכות דעות. ורק אחר כך הלכות תלמוד תורה, ואחר כך את שאר ההלכות, הלכות עבודת כוכבים, ואחר כך הוא עובר להלכות הסדר יום, הלכות תשובה וכו'. אז הדבר השני בחשיבותו, אחרי זה שיש אלוקים בעולם, זה הלכות דעות. עכשיו, אצל הרמב״ם, הלכות דעות זה מה שאנחנו נקרא היום מידות. בסדר? ושם, בפרק הראשון, הוא מקדיש 2-3 פסקאות רק בכלל להסביר מה זה בכלל. כאילו, מה זה מידות? מאיפה זה מגיע, מה צריך לעשות וכו'. אני רוצה לקרוא לכם רק את הפסקאות הראשונות. דעות הרבה לכל אחד ואחד מבני אדם. זו משונה מזו ורחוקה ממנה ביותר. זאת אומרת, יש קצוות כאלה. יש אדם שהוא בעל חמה, כועס תמיד. יש אדם שדעתו מיושבת עליו ואינו כועס כלל. ואם כעס, יחוס כעס מעט בכמה שנים. ויש אדם שהוא גבל לב ביותר, ויש שהוא שפל רוח עד מאוד, ויש שהוא בעל תאווה, לא תסבע נפשו מהלוך בתאוותה, ויש שהוא טהור גוף ביותר, לא יתאווה אפילו לדברים מועדים שהגוף צריך להם, ויש בעל נפש רחבה, שלא תסבע נפשו מכל ממון העולם, כי עניין שנאמר אוהב כסף, לא יסבע כסף, יש מקצר, שדוי אפילו דבר מועד שלא יספיק לו, ולרדוף להשיג כל צורכו וכו' וכו'. יש כל מיני אנשים, אתם רואים שפור לעיניים, אני ככה אעבור בזריזות, ויש שהוא מסגף עצמו ברעב, אני מדלג, ויש בין כל דעה ודעה רחוקה ממנה בקצה האחד, דעות בינוניות, זו רחוקה מזו. אם אני מסכם, ככה לא לומדים את הרמב״ם, אבל אם אני מסכם רגע, אז אומר הרמב״ם, מה הבן אדם צריך לעשות בתחום של עבודת המידות? הוא צריך קודם כל להתבונן על עצמו פנימה, ולהוציא על עצמו תדפיס. התדפיס הזה צריך, כאילו יהיה כתוב למעלה השם שלו, מספר תעודת זהות, איזה קופת חולים הוא, קופת חולים של הנפש, ואז יוצא שם תדפיס ארוך ארוך כמו בבדיקת דם, וכתוב רשימה של תכונות, אופי. ובכל תכונה כזאת יש מין סרגל כזה, בין 0 ל-10. 0 זה הכי מעט בתכונה הזאת, ו-10 זה הכי הרבה. ויוצא לו תדפיס כזה על עצמו, איפה הוא נמצא, החץ מראה איפה הוא נמצא, בין 0 ל-10. בסדר? אז קודם כל לעשות את הפעולה הזאת, שזה איפה אני נמצא בתחום המידות שלי, שזה החלק אולי, לא רוצה להגיד הכי קשה, אבל מאוד קשה לעשות. שהבן אדם יוציא על עצמו, תדפיס על עצמו, איפה הוא נמצא בכל אחת מהתכונות. עכשיו, מה יש בסרגל הזה? יש
תכונה שיש לה קצה חיובי וקצה שלילי, בסדר? כלומר, זה שני קצוות. בוא ניתן דוגמה. אם יש לנו כעסן, אז הכעסן יהיה 10, והאפתי יהיה 0, אבל הם על אותו ציר. בסדר? אותו דבר, הפזרן יהיה 10, הקמצן יהיה 0. וככה רשימה ארוכה של תכונות, שבכל אחת מהן, הבן אדם צריך לשים איזה מין סימון כזה, איפה הוא נמצא בין 0 ל-10. אז זה מה שכתוב פה, תראו על 1-ד. ויש בין כל דעה ודעה רחוקה ממנה בקצה האחר, דעות בינוניות, זו רחוקה מזו, וכל הדעות יש מהן דעות שאין האדם מתחילת בריאתו. מאיפה זה מגיע? הוא נולד עם זה. לפי טבע גופו, זה סוג אחד של תכונות. ויש מהם דעות שטבעו של האדם זה מכוון ועתיד לקבל אותם במהרה יותר משאר הדעות. זאת אומרת שבן אדם נולד עם הפוטנציאל היותר קרוב לתכונות האלה. והסוג השלישי, יש מהן שאינם לאדם מתחילת בריאתו, לא נולד עם זה, אלא למד אותם האחרים, או שנפנה להם מעצמו, הוא פתאום החליט שהוא רוצה לקחת על עצמו איזו תכונה כזאת. למה? כי הוא חי בחברה כזאת או תרבות כזאת, שהוא מרגיש שהתכונה הזאת זה טוב שיהיה אצלו. לפי מחשבה שעלתה בליבו, או ששמע שזו הדעה טובה לו, ובא ראוי ללך, והניג עצמו בא עד שנקבעה בו. בסדר? אז זה הסוג השלישי של התכונות, שבן אדם מבחוץ לוקח אל עצמו תכונה כזאת. זה שלושת המקורות שמשם באות התכונות. אז עוד פעם, או שהוא נולד עם זה, או שהוא נולד עם תכונה קרובה לזה, או שהוא קיבל את זה מבחוץ. הוא בחר לקחת את זה אל עצמו מבחוץ. ואז שני הקצוות הרחוקות זו מזו, שבכל דעה ועדה אינם דרך טובה, גם 0 וגם 10 זה לא טוב. ואין ראוי לו לאדם ללכת בהם בקצוות האלה, ולא ללמדן לעצמו את הקצוות האלה. אם יצא תבוא נוטה לאחת מהן, כלומר לאחת הקצוות, או שהוא מוכן פוטנציאלית לאחת הקצוות האלה, או שהוא כבר למד את אחת מהן בצורה קיצונית בקצה, ונהג בה, זה לא טוב, יחזיר עצמו למוטב, וילה דרך הטובים, והיא דרך הישרה, שבשבוע הבא נראה מה זה דרך הישרים, מה זה דרך הישרה, ומה זה דרך הטובה. בסדר, זה נלמד שבוע הבא. אבל כרגע רק רציתי לתת פה איזו הרחבה לפסקה שעוד מעט נראה ברב, כשמופיעה ברמב״ם ובמסילת ישרים. מה המכנה המשותף של שני הציטוטים שהבאתי, גם במסילת ישרים וגם ברמב״ם? המכנה המשותף הוא שזאת עבודה. עבודת עמידות, זאת משימה לכל החיים. מרגע שהאדם עומד על דעתו, צריך להתחיל לעבוד על המידות. בסדר? כי זאת עבודה סיזיפית כזאת, יומיומית, כל הזמן לשייף בפה ולשייף לשם, ולעבוד על זה כל הזמן. והחיים מזמנים לנו הזדמנויות להביא לידי ביטוי את העבודה הזאת. לפעמים נצליח יותר, לפעמים נצליח פחות, אבל החיים, החיכוך שלנו עם החיים, זה למעשה החיכוך שלנו עם עבודת המידות. בסדר? או החיים עצמם, או האנשים שאנחנו פוגשים אותם. מה זה החיים עצמם? יכול להיות, לא יודע, יום שמש. בסדר? הבן אדם חם לו, עכשיו הוא מזיע. נו, אז מה? אז עכשיו אם הוא מזיע, זה אומר שהוא גם צריך להיות עצבני וחסר סבלנות? באופן טבעי, כן. אבל האדם צריך לעבוד על עצמו. אז גם רובינזון קרוזו צריך לעבוד על המידות שלו, נכון? עכשיו רובינזון קרוזו הולך לישון, והקופים עכשיו מחליטים לזרוק עליו בוטנים, אז הוא צריך לעבוד על המידות האלה, נכון? זה לא אומר שהוא לא צריך לסלק אותם, אבל האם זה ייקח את כל נימי נפשו? כן או לא? קל וחומר, אם נוסיף על החיים עצמם, נוסיף גם את בני האדם שנמצאים מסביבו, שגם הם שמים לו בהתנהגותם מולו, בהתנהגות שלו מולם, הם שמים לו מראה של עצמו מול המידות שלו, התכונות שלו, תכונות הנפש והאופי שלו. בסדר? אתן דוגמה עוד להמחשה. הרבה פעמים כשאני ככה מלווה רווקים לחתונה, אז אני אומר להם, מה צריך לחפש בדבר הראשון, עוד לפני שפוגשים את הבחורה, זה לשאול על יעדים משותפים ומידות טובות. ואז הבחור שואל אותי, מה אתה מתכוון מידות טובות? אז אני אומר, קודם כל, אתה תגיד, אתה תבחר כי אתה צריך לחיות איתה. אבל אם אתה מחפש איזושהי המחשה, אז הייתי אומר, ואז אני עושה להם כזה תרגיל בקליניקה, אני עושה להם דף עם שלושה משולשים, ובכל משולש אני אומר, זה כאילו חיתוך של המוח מלמעלה. תחשבו, לקחתי שלושה אנשים, פתחתי להם את המוח, את הקרקפת, ועכשיו מה שאתם רואים פה זה למעשה צילום של המוח מבפנים מלמעלה. ואז מה יש במשולשים? שניים קיצוניים, אחד באמצע. משולש אחד, יש לו בפנים איזה 3-4 נקודות, כאלו עיגולים כאלה.
והקיצוני בצד השני, גם כן משולש, זה המוח, אבל בפנים יש מלא מלא מלא, הכל צפוף. ובאמצע יש משולש, יש בו גם כן כל מיני עיגולים כאלה, אבל קצת מרווח. זה לא מרווח כמו פה, וגם לא צפוף כמו פה. בסדר? מה זה העיגולים האלה שאני מצייר בתוך המוח? זה המחשבות, הרצונות של האדם. זה למעשה מה שהוא רוצה, זה מה שהוא. בסדר? ואז אני שואל אותם, איפה אתם נמצאים בשלושת האפשרויות האלה, בסרגל הזה שבין שלושתם, בסדר? ואז מתפתח דיון על הנושא של ההבדל בין שלושת המוחות האלה. בסדר? אז הכי קיצוני זה האדם, ש... או אם זאת הבחורה, זאת הבחורה שהכי צריך להתרחק ממנה, נכון? למה? כי המוח שלה, אתם לא זוכרים, איך הוא היה מלא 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 עיגולים כאלה, והכל מאוד צפוף. אין שם גמישות, אין שם איזו דינמיקה. אתה לא יכול להיכנס לאישיות הזאת, היא מאוד נוקשה, בסדר? ואז כאילו, הוא אומר, וואי, שזה טיפ טוב נתת לי, וזה וזה, ואז אני מכניס לו את הסכין מתחת לחגורה, ומה אתה? האם אתה גם כן כזה נוקשה, ואין לך שם איזשהו גמישות, איזו אלסטיות בתכונות? אז הנה, עד שתתחתן, הנה יש לך על מה לעבוד, להזיז את עצמך לכיוון הזה של האמצע. למה לא להזיז עד הסוף? לפה, שהמוח כזה חלול, יש רק איזה פעם באיזשהו רצון, איזושהי תכונה, למה? כי זה סתם בלונדינית. זה, לא, תהיה באמצע, יש לך איזה דעות, יש לך איזה רצונות, אבל יש לך גם מרחב תמרון, יש שם משהו שאפשר להזיז, אפשר כאילו לעגל קצת, אפשר לדחוף שם עוד משהו באמצע בין כל הרצונות שלך, את הרצון שלה, את השינויים של החיים, בסדר? אז האדם היותר שלם, שיש לו איזושהי גמישות מחשבתית, איזשהו גמישות בתכונות, משהו שהוא יותר רך ונעים ומעוגל. בסדר? אז זה ככה עוד דוגמה להמחשה מהחיים. בסדר? אז בואו רגע נתחיל לקנוס את ההקדמה הזאת. אז קודם כל מידות. אנחנו, זה הנושא שלנו, ראינו את הנושא של עבודת המידות. דבר נוסף, ראינו שעבודת המידות היא לאורך כל החיים. למה קוראים לזה מידות? מידות כי זה מידה. מידה היא צריכה חיתוך, היא צריכה דיוק, וכל אחד צריך לבנות לפי מידתו. האדם צריך לבנות לעצמו את החליפה של המידות שמתאימה לו, וכל אחד גם יהיה לו תחום מסוים של מידות שהוא צריך לעבוד עליהם יותר. שהוא נולד עם כיוון מסוים שהוא קיבל מעצם לידתו מההורים האלה, או שהוא קיבל איזושהי נטייה קרובה אליהם, כמו שאמר הרמב״ם, ולכן הוא צריך לשים לב על איזה מהתכונות הוא צריך לתת יותר דגש, ואיזה תכונות הן יותר טבעיות לו, והן כבר נוסרות, פחות או יותר במידה הנכונה, ואחר כך יישאר לו רק לשייף אותם. בסדר? אז זה, למה זה צריך להיות לעולם. בסדר? אז היינו חושבים, תשובה ראשונה, לפי המסילת ישרים והרמב״ם, זה עבודה לעולם, היינו חושבים, כיוון שרק ככה צריך לתחזק את זה, אחרת זה לא יתוחזק, כיוון שזה בלי סוף, צריך כל הזמן לעבוד על זה, כי כל הזמן אנחנו צריכים לשמר את עבודת המידות. זאת התשובה שהיינו עונים, לפי המסילת ישרים והרמב״ם. בסדר עד כאן? הקדמה. שאלות עד כאן. אז אם אין שאלות, אז אנחנו יכולים להתחיל לראות את התשובה השנייה שתופיע לנו פה בפסקה, רק לפני כן נאמר שהשיעור יהיה לרפואת סמדר חיה בת סימי. בסדר? שזה ביקש מאיתנו עמית כהן ממחזור חף זין, שיהיה לרפואתה. טוב, אז אנחנו יכולים להתחיל? כן. יופי. אז בואו נראה. הדרישה, אני קורא את כל הפסקה. הדרישה לזיכוך המידות איננה נפסקת מעולם. טוב, זה אתם כבר מכירים. כי גם אם זיכך האדם את מידותיו בהיותו במעמד רוחני ממוצע, כשמתגדל, מוציאו תעלומות חיים ממעמקי התוהו, שבאים אצלו לידי גילוי נפשי, ואלה החלקים עדיין לא נתבררו מעולם, וצריכים תמיד זיכוך חדש. מתוך כך צדיקים שאין הגידול פוסק מהם, שהרי הם הולכים מחיל אל חיל, עוסקים תמיד בתשובה בפועל, שאחד מחלקיה החשובים הוא זיכוך המידות וברורן. טוב, יפה. פסקה יפה יפייה. והנה פה אנחנו רואים את התשובה השנייה, למה עבודת המידות היא לעולם. אז בואו נראה את זה בתוך המילים. אז ראשית הוא פותח ככה, הדרישה לזיכוך המידות. איזה יופי של מילה, הדרישה. בסדר? זה לא איזשהו משהו אקסטרה.
כן? אם בן אדם רוצה, אם זה מידת חסידות כאילו, לא, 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 זה לא מידת חסידות, זה ממש ממש. יש דרישה, אלוקים כאילו דורש מאיתנו, דבר כל כך בסיסי, כל כך פשוט, הייתי אפילו מגזים ואומר, עוד לפני שבכלל אתה מדבר איתי על מצוות ולימוד תורה וזה, קודם כל תהיה בן אדם. וזה מה שאמר לנו הרמב״ם בהלכות דעות, שהוא שם אותם עוד לפני הלכות תלמוד תורה. אז יש דרישה לזיכוך המידות. עכשיו שימו לב למילים היפות, זה לא לעבוד על המידות, זה לזיכוך המידות. קודם כל יוצא מקראת הנחה פשוטה שיש לך עבודת המידות, זה פשיטה. עכשיו הוא רק בא להדגיש איזשהו פואנטה נוספת על הפשט, שהיא דרישה לזיכוך המידות. מה זה זיכוך המידות? זה אנחנו נתחיל לראות בשבוע הבא. אבל קודם כל פה, למה בכלל צריך שיהיה איזושהי עבודה תמידית, ובטח על זיכוך המידות? היא אינה נפסקת מעולם, מההתחלה עד הסוף, מעולם לעולם, היא אינה נפסקת. כי גם אם זיכך האדם, ופה מופיעה התשובה השנייה, גם אם זיכך האדם את מידותיו, ביותו במעמד רוחני ממוצע, סתם נגיד אי שם באזור גיל 18, 19, הוא הגיע למכינה, והוא שמע על המסילת ישרים, והוא רוצה להידבק באלוקים, ואז מסבירים לו שכל יום, חצי שעה, מסילת ישרים, חלק מעבודת המידות, זה המעט המחזיק את המרובה, אמנם זה רק חצי שעה ביום, אבל זה ממש יסוד לכל הקומות הרוחניות שהבן אדם יבנה. בסדר? אז הוא אי שם התחיל לשמוע ולהיות בהדהוד שלו עם עצמו על עבודת המידות. נו, ואז מה קרה מאז? הוא התפתח, וכבר היום הוא בן 25. אז מה, אז עבודת המידות שלו נשארה כמו שהוא היה בן 18? אז הוא אומר, כי גם אם זיכך אדם את מידותיו ביותו בממד רוחני ממוצע, סתם, כשהוא היה שם במכינה, שם הוא מיצע את עצמו. עכשיו, מה קורה כשמתגדל, ועכשיו הוא כבר בן 25, מוציאו תעלומות חיים ממעמקי התוהו, שבאים אצלו לידי גילוי נפשי. זאת אומרת, עכשיו הוא כבר בן אדם אחר. זה כבר עץ שהתפתח, פעם הוא היה כזה גזע, דק, ועכשיו הוא גזע כזה הווה. אז מה קרה בתפר, בפער ביניהם? משהו באישיות, בא לידי ביטוי, בצורה יותר גדולה, יותר משמעותית, הבן אדם לא נשאר בן 18. והחלקים האלה של האישיות שלו, שהתפתחו מגיל 18 עד גיל 25, גם הם צריכים עכשיו זיכוך. זה לא חלקים שהיו לפני כן בגיל 18. שמה הוא עבד על מה שהוא היה בן 18. עכשיו הוא צריך לעבוד על מה שהוא בן 25. בסדר? ולכן אומר הרב, זה עבודה לעולם. בסדר? אז אתם רואים את ההבדל בין התשובה של הרב קוק לבין מה שאנחנו אמרנו קודם. אנחנו מקודם אמרנו על דרך הפשט שזה גם נכון, זאת עבודה לעולם, כי כל הזמן צריך לעבוד ולתחזק את זה, כמו שבן אדם כל הזמן אוכל ושוטה, כל הזמן הגוף צריך לאכול ולשתות, גם כל הזמן הנפש צריכה עבודה, תמידות. זו עבודה שלא נגמרת לעולם. פה הוא מדייק לנו יותר מזה, פשוט הבן אדם התגדל, הבן אדם פיתח כוחות חיים אחרים ונוספים, ועכשיו על הכוחות האלה שהתפתחו, עליהם צריך עכשיו גם לעבוד. אז אני קורא את זה עוד פעם, כשמתגדל, מוציאו תעלומות חיים ממעמקי התוהו, שבהם אצלו לידי גילוי נפשי, ואלה החלקים עדיין לא התבררו מעולם, זה משהו שעכשיו רק התפתח באישיות שלו, בגיל 23 רק הוא פיתח את התחום הזה של האישיות, עכשיו הוא בא לידי ביטוי. ולכן צריכים תמיד זיכוך חדש. ומתוך כך, צדיקים, שאין הגידול פוסק מהם, שהרי הם הולכים מחיל אל חיל, עוסקים תמיד בתשובה בפועל, שאחד מחלקיה החשובים הוא זיכוך המידות וברורן. איזה לשון יפה של הרב קוק. מה הוא נותן לנו פה? דרך אגב, הוא מכניס לנו את ההגדרה למה זה צדיק. כמו בשבוע שעבר שהוא נתן לנו הגדרה, מה זה ילדות? עכשיו, תוך כדי על הדרך, כאילו, בין השורות, מכניס לנו הגדרה למה זה צדיק. מה זאת ההגדרה? מה זה צדיק? הולכים מחיל לחיל? במילים פשוטות. תמיד בעשייה טוב? תמיד ובהתקדמות. צדיק, הגדרה של המילה צדיק, זה מי שלא מפסיק לגדול. שמעתם? מדהים. תנועת חיים כזאת, שהוא לא נח לרגע על השמרים. ובתנועת חיים תמידית. איזה הגדרה יפהפייה למילה צדיק. טוב, זה שזאת ההגדרה למילה צדיק, זה טוב בשביל הספר. אבל זה לא בשביל הספר, עכשיו מדברים עלינו. מה האדם צריך להיצמד, לאיזה מגמת חיים הוא צריך להיצמד? למגמת חיים של כל הזמן הוא הולך ומתקדם. עכשיו תראו את זה במילים שלו. מתוך כמה צדיקים, שאין הגידול פוסק מהם. מה זה הגידול הזה? הם מגדלים את עצמם. הם הרי כל הזמן הולכים מחיל אל חיל. הם הגיעו לאיזושהי מדרגה, מיד הם פותחים את העיניים לפתוח את המדרגה הבאה. בסדר, הם גמרו לכבוש
קו יעדים ראשון, מיד מרימים משקפת לקו יעדים שני. בסדר? זה תנועת חיים של צדיק, הולכים מחיל אל חיל. וממילא עוסקים תמיד בתשובה בפועל. למה? כי אצל הרב קוק זה בדיוק ההגדרה למילה תשובה. אתם זוכרים את ההגדרה של הרב באורות התשובה? מה זה כל הספר אורות התשובה אצל הרב? תשובה זה התנועה התמידית קדימה ולמעלה. זאת הגדרה למילה תשובה. בסדר? אנחנו היינו חושבים בדרך הפשט, שזה גם נכון, אבל זה לא התשובה המלאה. היינו חושבים שתשובה זה איזשהו תיקון לקלקול מסוים. אומר הרב קוק, לא, עיקר התשובה זה לא זה. עיקר התשובה זה שהוא כל הזמן בתנועה של קדימה ולמעלה. מה ההבדל בין קדימה ללמעלה דרך אגב, אתם זוכרים? למעלה זה השתפרות במידה מסוימת, אם אנחנו מדברים על מידות, וקדימה זה להתרחב, כמו שהרב אמר מקודם, לעוד ועוד מידות, עוד סגנונות. כמות ואיכות. כן. אתה מסביר ככה את כמות ואיכות. אני חשבתי שיש בזה עוד אלמנט, שהוא הקדימה, לא במקרה הוא המילה קדימה, כי הוא בישר, בהתקדמות בתחומי החיים החומריים, הגשמיים. ולמעלה זה הרוחניים. אז התשובה, התהליך השלם של הבן אדם, שיש לו תנועת חיים כזאת, שהיא כל הזמן קדימה ולמעלה. זאת אומרת, היא לא רק קדימה, כי אז זה תפיסה של חול, חילונית, שהחיים הם רק מה שהבן אדם משיג בעולם הזה. וגם הם לא רק למעלה, כי זו תפיסה נוצרית, נכון? מה היהדות אומרת? החיים, להפוך את הארץ לשמיים, ואת השמיים לארץ, נכון? כלומר, לקחת את המציאות של החיים, לקדם אותה ולהתקדם איתה ולרומם אותה. זו תשובה, קדימה ולמעלה. בסדר? אז אני קורא עוד פעם את הפסקה, ומתוך כך צדיקים, שאין הגידול פוסק מהם, שהרי הם הולכים מחיל אל חיל, עוסקים תמיד בתשובה בפועל. זאת אומרת, זאת תנועת החיים שלהם, קדימה ולמעלה, בפועל. זה מה שהם עושים כל הזמן, וזה מה שהופך אותם להיות צדיקים. שאחד מחלקיה החשובים של התנועה הזאת הוא זיכוך המידות וברורן. זה מה שהם עושים. בסדר? וזה ממש חלק מהותי מאותם צדיקים, שהם כל הזמן משפרים את עצמם, וכל הזמן הם גדלים. ממילא, ברגע שהם גדלים, אז יש עוד חלקים באישיות שלהם, שעכשיו באים לידי ביטוי. אם הם באים לידי ביטוי חלקים חדשים שנחשפים, אז גם אותם צריך עכשיו לשייף. ואז הוא מתמקם במיקום הזה, ואז הוא עוד פעם הולך ומתגדל. אז עכשיו החלקים החדשים שיוצאים אל הפועל באישיות, עכשיו גם הם אותם צריך לשייף אותם ולדייק אותם ולעבוד על המידות שלהם. בסדר? וכך יוצא שהאדם כל הזמן מתפתח, והוא גם כל הזמן משכלל את מה שהוא פיתח. זאת התשובה של הרב קוק, מה זאת הדרישה לזיכוך המידות באופן תמידי. בסדר? אז אם כן, עכשיו אנחנו רואים את התשובה השנייה למה שפתחנו. בואו נתחיל רגע לקנוס ולסכם. אז ראינו היום הקדמה לנושא של פרק, שיקח לנו ככה כמה שבועות, נסיים אותו, ובכל שבוע ניגע בנקודה אחרת לפי סדר הספר על הנושא של מידות. אז היום ראינו הקדמה, מה זה מידות, למה זה חשוב, ולמה זה לעולם. ועל התשובה, על השאלה למה זה לעולם, ענינו שתי תשובות. התשובה על דרך הפשט שהיינו עונים בלי הרב קוק, שלעולם, כיוון שזה מה שאדם כל הזמן צריך לעבוד ולתחזק. בסדר? הוא אף פעם לא מסיים לעבוד על זה. זאת עבודה, אם לבן אדם יש, נגיד, מידת הכעס, אז הוא צריך כל הזמן לעבוד על מידת הכעס. לפעמים הוא יצליח יותר, לפעמים צריך פחות, אבל הוא צריך כל הזמן לעבוד על זה. בסדר? יכול להיות שבאיזשהו שלב הוא כבר יצטרך לשמר את זה, אבל גם דרך עבודה בשימור. זאת התשובה על דרך הפשט שהיינו עונים. אבל עכשיו הרב קוק פה פותח לנו עוד עומק נוסף. הבן אדם כל הזמן מתפתח, ואם הוא כל הזמן מתפתח, אז כל הזמן נפתחים לו עוד רבדים ותכונות באישיות שעליהם ממילא הוא צריך לעבוד מחדש. כי הם קודם לא היו, הם קודם לא באו לידי ביטוי. הם לא היו במציאות. ועכשיו הוא הוציא אותם אל הפועל. הם הוציאו אותם אל הפועל, אז עכשיו יש על מה לעבוד חדש. הוא בנה עוד קומה באישיות שלו, הוא פיתח עוד תכונות באופי שלו, ואז ממילא עכשיו יש על מה לעבוד מחדש. כל התכונות שהוא עבד עליהן קודם, זה מצוין, אבל עכשיו יש נפתחים עוד חזיתות, עוד מגמות בתוך האישיות שלו, ועליהם עכשיו צריך לעבוד. זה מה שהרב קוק פה ידגיש לנו. בסדר? ואז בסוף הוא אומר, הוא זיכוך המידות וברורן. וזה כבר נותן לנו איזו הקדמה לפסקה שתהיה לשבוע הבא. זאת אומרת, בתחום עבודת המידות יש לנו
שני דברים, שני פעולות שאנחנו נצטרך לעשות. נצטרך לעשות גם עבודה של זיכוך וגם עבודה של בירור. זה, אנחנו נתעסק עם זה בפסקה בשבוע הבא בהרחבה. וגם שם אנחנו נראה את הרמב״ם שמתעסק עם זה, ואחר גם במסכת ישרים הוא מזכיר את זה בפרק ג', אבל זה שני כלים, שני מסלולים של עבודת המידות. אם תשאל, מה זה עבודת המידות שדיברנו עליה היום? עבודת המידות תבוא לידי ביטוי בזיכוך וברור. בסדר? וכל הזמן הוא נע בין שני הכלים האלה. בסדר? זה העבודה התמידית, זיכוך וברור. טוב, שאלות. כן, הרב, לי שאלה. כן. לי בגדול פשוט מה שאני מרגיש כביכול חסר בפתיחה הזאת של זיכוח המידות, איך הרב לא חשב להכניס פה את העניין של הנפילות כשמזכחים את המידות, כמו אם אני אמשיל את זה כשמחשלים איזשהו חרב ונפחיה וזה מחלישים את ה... את המתכת קודם, ואז אחר כך מקים באות וככה היא מתחזקת, אז איך זה לא נמצא כאילו גם כאן, שהאדם שעבור ויקרא את הפסקה, יבין שגם כשהוא נופל, ונראה לו כביכול שהוא לא מזכך את המידות, אלא זה גם כן חלק מהתהליך, וזה גם כן חלק מההתפתחות שלו, ולא שעבור ויחשוב שאם אני עכשיו לא מתפתח ולא הולך מחיל אל חיל, אז אני כאילו בכלל לא בסיפור הזה. זה כי נראה כאילו מה שה... כאילו היה חסר לי בפסקה. כן, אני רוצה להזכיר שמה שאנחנו למדנו היום, זה רק שעשינו איזה זום אין קטן, לפסקה אחת מסוימת, שהמקור של הדרך אגב זה באורות הקודש, שהדגש שלה היה על הנושא הזה של העבודה התמידית, ולמה? כי הגדרנו בתשובה שלו המיוחדת, מה זה הלמה הזה התמידית, הפיתוח של החלקים שכל הזמן נפתחים מחדש באישיות. זהו. זה הדבר היחיד שהתעסקנו איתו היום בתחום עבודת המידות אצל הרב קוק. כמובן שזה בכלל לא מכסה את כל מה שאתה שואל, שמה המסה המרכזית של עבודת המידות אצל הרב קוק. נכון? זה כאילו נושא בפני עצמו, שעוד יש הרבה פסקאות אחרות להביא ברב קוק, וגם פה, אפילו בספר הקטן הזה שאנחנו לומדים, שיש שם פסקאות נבחרות, של הרב קוק, ועשו פה איזה מין מיקס של כמה פסקאות ביחד, אנחנו לא ניגע בכל תפיסת עולמו של הרב קוק את עבודת המידות. אז מה שאתה שואל, למעשה זה, אולי בעזרת השם, הנה, יש לך משימה, לאסוף את כל ההתייחסויות בכתבי הרב קוק על הנושא של עבודת המידות, ולעשות מזה איזושהי מסה אחת מסודרת, כאילו המסילת ישרים של הרב קוק. מה אתה אומר, יונתן? זה מתאים לך המשימה הזאת? נשמע לי כמו משימה קצת ליותר משלושה ימים, אבל... לא, אני יכול לסדר לך עוד שבועיים בידוד. גם זה לא יספיק. גם זה לא יספיק, אבל בכל מקרה זאת משימה, אבל זה עונה באמת על השאלה שלך. האמת שחלק מהדברים קצת מכונסים במוסר אביך. קצת, שם ככה הרב התחיל איזושהי מגמה לעשות אוסף של פסקאות לפי... נושאים. זה לא שהרב ערך את זה, אבל כאילו, שם זה עוד איכשהו קצת יותר מרוכז בצורה מסודרת. בסדר? זה לא רק פסקה אחת שפתאום הופיעה בעניה, שלא קשורה לכלום, אלא יש שם איזושהי מערכה בתוך מוסר אביך. בסדר? אבל אתה צודק, זה יכול להיות באמת פרויקט מעניין מאוד לעשות מסילת ישרים של הרב קוק. זה יהיה באמת עבודת המידות ברמה מאוד גבוהה וניואנסים מאוד עדינים. כי הרב קוק הוא מומחה לנפש, ולכן זה יהיה ממש ממש ספר מדהים, מתאים לדורנו. בסדר, המסילת ישרים כבודו ממקום המונח, אני לא מזלזל חס וחלילה. המסילת ישרים הוא ספר הבסיס, ספר ההמון, אבל מי שככה מעניין אותו הדקויות הפנימיות של הנפש של הרב קוק, אז באמת זה המשימה. בסדר, יונתן, בקיצור לשאלה שלך, הרב קוק בפסקה הזאת לא אמור לתת לנו את כל המסה של עבודת המידות. הוא רק רצה פה להדגיש נקודה מסוימת, וזה מה שאנחנו נתנו היום בשיעור, ואני חושב שבסך הכל של השיעורים הקרובים, אנחנו ניגע גם כן רק בחלק מעבודת המידות שהרב קוק מביא, בפסקאות נבחרות, שבמקרה בחר העורך של הספר הזה להביא.
בסדר? אם כל אחד מאיתנו היה עורך את הספר הזה, אז היה עורך אותו בצורה אחרת, ואולי פסקאות אחרות או נוספות. בסדר? כרגע אנחנו כאילו בחרנו אקראית כמעט ללכת לפי הספר הזה. אבל יש עוד. שם יהיה, בספר הזה, שאתה תחבר על המסילת ישרים של הרב קוק, יהיה באמת את התשובה לשאלה שלך. איך עושים את זה גם בפועל בניואנסים הקטנים, בנפילות, כשהוא לא מצליח, איך הוא מתרומם וכו'. חד משמעית. תודה. עוד שאלות? יש לי יותר שאלה של ביאור מילים. כן. מה זה תעלומות חיים ומעמקי התוהו? כן, יפה. אז קודם כל, בואו ננסה הכי, הכי פשוט שבעולם. כשבן אדם גודל, הוא לא גדל רק בגובה ובמשקל. בסדר? נכון שגם הוא נהיה גבוה יותר, הוא נהיה חסון, הוא מתגדל גם בצד הפיזי, אבל יותר מזה, הוא מתגדל בצד של האישיות. האישיות שלו מתגדלת. לטוב ולמוטב. ועל זה הוא מדבר. זאת אומרת, כשמתגדל הבן אדם, הוא מוציא תעלומות חיים ממעמקי התוהו. זאת אומרת, עולה כאילו פתאום איזשהו משהו שהיה בתוכו קודם, אבל קודם לא בא לידי ביטוי, כי הוא היה, נגיד, עדיין צעיר, הוא היה ילד. לכן, החלק הזה של האישיות, זה קורא לזה תעלומות החיים, זה כאילו יוצא מזה משהו מהמעמקים של האישיות שלו, כן, משהו כזה נסתר, תעלומתי כזה, ממעמקי התוהו של האישיות שלו, ופתאום מקבל מקום, כי הוא הגיע לגיל 25, ופתאום יוצא בגיל 25 איזשהו כישרון, איזשהו כוח חיים שהיה תמון בו. עכשיו, כיוון שזה פתאום מופיע, אז הוא צריך להעמיד אותו במקומו, לסדר אותו, לעצב אותו, לפי הניסור של המידות שאנחנו מדברים עליו. תכונות חיים, תכונות אופי. זה תעלומות חיים ממעמקי התוהו שיוצאים אל הפועל ככל שאדם מתגדל. בסדר? אוקיי, תודה. טוב, יפה. אז אם אין שאלות, אז אנחנו יכולים לעצור פה ולהזמין את מי שרוצה להישאר לשיח פתוח, אחרי שכל מי שירצה יסיים ויעזוב. אני נשאר פה איתכם לענות לשאלות אחרות וכלליות בשמחה. אז שיהיה שבוע טוב, ושבוע הבא ניפגש שוב, המשך של המהלך הזה, על ההבדל שבין זיכוך לבירור.